היי אילנה, מזל טוב, בת 50, וואו, את ילדה גדולה, איזה כיף לך. עכשיו שיש לך משפחה גדולה, ילדים גדולים, מצלחים, אוהבים, שמאוד אוהבים אותך. מה נאחל לך? שנה טובה, שנה מוצלחת, שנה מאושרת, הרבה נחת, הרבה בריאות, שמחות של ילדים, הצלחות, נכדים, כיפיות, שתהיה לך המון הצלחה, המון אהבה. קבלי ממני חיבוק גדול, המון נשיקות, באהבה גדולה גדולה גדולה, מבעליך אוהב, חנניה. השנים יעברו, בכיף בשמחה ובאושר, always. בלי סיבה, בלי סיבה, it's my party, la-di-da-di, la-di-da, na-na-na-na-na, everybody sing it, na-na-na-na, everybody move it, na-na-na-na, everybody sing it, na-na-na-na, it's my party, na-na-na-na, party hard, na-na-na-na, it's my party, na-na-na-na. אילנה, אמי האהובה, שיהיה לך המון המון מזל טוב ליום הולדתך 50, אוהב אותך, שיהיה לך המון המון מזל טוב, שתזכי לבריאות ואריכות ימים, שנזכה ליהנות ממך עוד המון המון שנים, שתהיי פה לעזור לנו עם הנכדים ועם הנינים בעזרת השם. אוהבים אותך כולם, שיהיה לך המון המון מזל טוב, וזהו, אוהב אותך, הבן שלך איפסי. לעולם, לעולם, את הדרך את יודעת, אל הלב שאין לו סוד, בנפשי ידך נוגעת ועוטפת את הכל, ומי את כולה נותנת בלי צל של חרטה, ונשמתה אליי קרובה, אמא יקרה, אף פעם לא נשברת. לאמא יקרה, המון המון מזל טוב לרגל יום הולדתך 50. אני רוצה קודם כל להגיד לך שאני מאוד מאוד אוהבת אותך ואת מאוד יקרה לי, ואני רוצה לאחל לך את כל הטוב ואת כל האושר שאת מאחלת לעצמך, שכל החלומות שלך יתגשמו, הרבה בריאות, הרבה נחת, הרבה שמחה. אני מקווה שאני אוכל להעניק לך את כל הנחת הזה, וגם איציק וגיא. אני רוצה להגיד לך בשם כולם אנחנו מודים לך על האהבה שאת מרעיפה והדאגה והאכפתיות, ואנחנו מאוד מאוד מעריכים את זה. שוב, המון המון מזל טוב, שתזכי להיות תמיד מאושרת. אני אוהבת אותך. בנפשי ידך נוגעת ואוספת את הכל, כמו שמש את זורחת והרע הופך לטוב. בואי אמא, קחי הפחד וחבקי. לאמא הכי מדהימה בעולם, שלא תחשבי ששכחתי למרות שהייתי טיפה רחוק. מאחל לך יום הולדת שמח, המון אושר, המון שמחה, המון אהבה וכל הטוב שבעולם. תמשיכי להיות האמא הכי טובה שיש. מאחל לך ימים טובים, אוהב הכי הכי, גיא.
אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי לשאול לא תיתן לך ליפול, וכשעצוב לך תבוא תלטף בזרועותיה וכשצריך. אילנה, הולדת 50 לא בא ברגל. את כמו אמא השנייה שלי, אז אני אאחל לך בדיוק מה שאני מאחל לאמא הראשונה שלי, שיהיה לך המון מזל טוב, עד 120, עד 100 כ-20, יותר חשוב, המון בריאות, אושר ונחת, בעיקר מהילדים, איתנו. זהו, זה מה שאני יכול לאחל, תמשיכי לבשל, להיות אמא דואגת כמו שאת, ובעתיד אף יותר מזה. הולדת שמח, אוהב מאוד זיו. יהיה לי טוב, אמא, תודה לך על כל מה שלי נתן, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך. אילנה, המון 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 מזל טוב, עד 100 כ-20. אני מאחלת לך שתמשיכי לגדל את הילדים שלך באושר ובנחת, ועוד מעט, למרות שלא כל כך עוד מעט, גם את הנכדים. תמשיכי להיות אימא שדואגת לכולם, יודעת מה כל אחד אוהב ועושה לכולם בדיוק מה שהם אוהבים. ושוב, רק אושר, המון המון מזל טוב.